חגי, אז בוא גם תציג את תפקידך, תציג קודם את תפקידך. אוקיי, צהריים טובים לכולם, חגי צוק, אני מנהל לקוח, אחראי על תחום התחבורה ותחום הסביבה. אז, ומיכאל, בוא תציג את תפקידך. אהלן, נעים מאוד, מיכאל קולט, אני מנהל לקוח בצוות של המגזר הציבורי בגוגל קלאוד, וספציפית עובד מול הסקטור המוניציפלי ועוזר להם לעשות את האקסלרציה לענן. אוקיי, מעולה. עכשיו חגי, אז שמענו אתה את אלעד עמיחי, סמנכ"ל בשלטון מקומי בהגנת הסביבה, מדבר על פתרון לבעיה אקוטית שכולנו לא צריך להבין תארים במדעי הסביבה, ואנחנו הולכים, טיילים, רואים את כל ערמות הפסולת בניין האלה. אז זה נושא של קיימות, ואני חושבת שמה שאלעד הדגים זה יפה מאוד, את מה שאני דיברתי, זה התחיל ביוזמה של הדרג המקצועי, זה כמובן חייב לעבור דרך חקיקה ורגולציה ואחר כך אכיפה, אבל בוא תסביר לנו קצת האוקוס פוקוס הזה שקורה מאחורי הקלעים מבחינת הטכנולוגיה. מעולה, אז קודם כל היה נורא כיף לשמוע את עמיחי, כי אני מנהל הלקוח שלהם ואני רואה את זה לפעמים מהזווית השנייה. אני אגיד במילה אחת, האוקוס פוקוס הזה קרה בעקבות מה שנקרא נימבוס. מישהו שמע על נימבוס? דבר הזה? יופי, זה הולך לחדש להרבה מאוד אנשים היום מה זה נימבוס, ובשתי מילים זה נימבוס כמזווה. ומה זה אומר? מינהל הרכש יצא לפני כמה שנים למכרז של תשתיות ענן, ואגב הגנת הסביבה, רק כשאני אסגור את הלופ הזה, הגנת הסביבה הוא כבר בנימבוס, הוא העביר את כל התשתיות שלו לנימבוס, וזה האוקוס פוקוס. אבל מה זה הנימבוס הזה? אז למעשה מינהל הרכש עם משרד האוצר, המחלקה המשפטית, מטה הסייבר, כולם ביחד החליטו לצאת למכרז, והמכרז הזה גם אתם, כל מי שיושב פה ברשויות יכול להשתמש במכרז הזה, והוא מורכב למעשה משלושה רובדים. הרובד הראשון זה התשתיות ענן, תשתיות ענן של גוגל, גוגל הוא אחד הזוכים שם, ואנחנו למעשה מספקים את השירות הזה לרשויות. לא צריך מכרז, המכרז הזה כבר נעשה עבורכם ואפשר להשתמש בו. הרובד השלישי נקרא, יש 5 רובדים, אנחנו נדבר על 3 מביניהם. הרובד השלישי זה רובד של אינטגרטורים, זאת אומרת, אחרי שהיחידה המקצועית מחליטה לבצע איזה פרויקט כלשהו, אז כעיקרון היא פונה למנמ"ר לבצע את הפרויקט, למנמ"ר יש עוד מכרז בתוך הנימבוס הזה, שאינטגרטורים יכולים לבוא ולסייע לאותה רשות לבצע את הפרויקט הזה. והרובד החמישי זה רובד של שירותים נוספים. זה כמו שיש לי את המכשיר הסלולרי הזה שמגיע עם כל מיני אפליקציות, ואם אני רוצה יותר אפליקציות, אז אני מוריד פשוט עוד אפליקציות ומקבל עוד שירותים במכשיר הזה. אז גם בנימבוס יש מה שנקרא רובד 5, מכלול של שירותים נוספים שניתן לקבל. זה מזכיר לי סיפור קצר על אבא שלי. אבא שלי שיזכה יהיה בן 87 השנה, לפני הרבה מאוד שנים, הוא היה מנכ"ל יונייטד טורס והיה לו מכשיר קשר ברכב, ואז היו מתקשרים אליו במכשיר קשר, והוא היה עוצר את האוטו, לוקח הסימונים, הולך לטלפון הציבורי ומדבר ומבצע את השיחה שלו. החלטנו הילדים לקנות לו יום אחד טלפון סלולרי. הבחור היה אז בן 55, לא יודע, אולי יותר, והוא פולני. הוא אומר לי, בשביל מה אני צריך מכשיר סלולרי? מה אני צריך? יש לי טלפון בבית, יש לי טלפון במשרד, ויש לי הסימונים. קנינו לו את הטלפון, ומאותו יום בעצם הוא שדרג את היכולות שלו, היה הרבה יותר יעיל, הרבה יותר אפקטיבי, והיום הוא מוריד איזו אפליקציה כלשהי, ואומר לי, חגי, אתה יכול להסביר לי מהאפליקציה פה מה עושים? לא יודע, ככה, מוריד מלא אפליקציות, משתמש, זאת אומרת, נהיה לו תיאבון. וכל הדבר הזה, כל היופי של הטכנולוגיה בענן, זה העתיד, כמו שהמהפכה שקרתה עם הסלולר, זאת המהפכה שקורית כרגע בממשלה, ברשויות עם הענן. מעולה. אז מיכאל, אבל עד כאן דיברנו על משרדים ממשלתיים, אז איפה בעצם זה פוגש את הרשויות המקומיות? אז כמו שחגי ציין, בסוף נימבוס זה פלטפורמה שלמה שמשרתת את משרדי הממשלה ועוזרת להם לצרוך שירותי ענן פה במדינת ישראל, ומעבר לכל הרבדים שחגי ציין, יש פה אופרציה שלמה בגוגל, מעבר למנהלי לקוח, יש פה אנשי הנדסה, פרופשיונל סרוויסס, תמיכה, הדרכה, שעוזרים לכם לבוא ולאמץ את הענן, ואתם כרשויות מקומיות זכאים להצטרף לנימבוס. יש תהליך מוגדר מול מנהל הרכש בממשלה לאיך לבצע זאת. יש רשויות שכבר עברו, יש כאלה בתהליך, ואני מזמין אתכם לעשות גם כן, ומי שצריך לשמוע עוד פרטים מוזמן ליצור קשר. חגי, אז נחזור אליך. אז דיברנו על דוגמה אחת, על פסולת בניין, אבל
אז איך בעצם הנימבוס יכול לעזור ליחידות המקצועיות לענות על הצרכים שלהם, לקדם את האג'נדות המקצועיות שלהן? אוקיי, אז כדי להסביר את זה, בוא נעשה שנייה השוואה מה היה לפני נימבוס ומה קורה אחרי נימבוס. אז לפני נימבוס היחידה המקצועית הייתה מזהה פרויקט, ואז היא הייתה צריכה לאשר אותו, לאשר את זה ברכש, לשבת עם המנמ"ר להזמין את הציוד, לחכות עד שהציוד הזה יגיע, עד שיתקינו אותו, וכל הסיפור הזה גוזל הרבה מאוד זמן וגם הרבה מאוד תקציבים שכן יש אותם או אין אותם. מה קורה בנימבוס? כל הדבר הזה למעשה מתקצר. המכרז קיים, ולמעשה היום ואני רוצה לציין פה אולי שני מילים שאני רוצה שתזכרו אותם. שני מסרים מרכזיים. אחד, המנמ"ר הוא הולך להיות החבר הכי טוב שלכם. המנמ"ר כשותף, כל היחידות המקצועיות שרוצות להרים איזה פרויקט כלשהו, תלכו לדבר עם המנמ"ר. אמרנו מקודם מזווה, יש לו למעשה סט של כלים אדיר לעזור לכם לממש את הפרויקטים שלכם, כל החלומות שלכם. תדברו איתו, זה מסר אחד שאני רוצה שתדעו אותו. והמסר השני זה MVP, 3 אותיות, Minimum Viable Product. למעשה, היחידה המקצועית יחד עם המנמ"ר יכולים להגדיר מוצר מאוד מאוד קטן, ספציפי, שניתן לבצע אותו בענן. לא צריך לחכות ולהזמין רכש, לא צריך לחכות להספקת הציוד או להתקין. כמה לחיצות כפתור, וזה נמצא. זה זמין עבורכם, המשאבים נמצאים שם עבורכם. וגם המקור לטעויות, כאילו, לא צריך... אם מקודם היינו צריכים להזמין הרבה מאוד שרתים ואנחנו נתקעים איתם 3 שנים, במקרה הזה אנחנו יכולים לקחת שרת לשבוע, שבועיים, לבצע את אותו דמו הזה, להציג את זה ברגולציה, להציג את זה בפני אנשים שכן מקבלים בסופו של דבר את ההחלטה, ולהריץ את הפרויקט הרבה יותר מהר. אז 1, זה להיות החבר של המנמ"ר, ו2, MVP, תבואו למנמ"ר שלכם, תגידו, אני רוצה MVP, אני רוצה לעשות דמו, וזה מה שיעזור לי לעשות זה מהר. זה מה שהיה בהגנת הסביבה, היה דמו קודם כל, כדי להוכיח לרגולטורים הזה שזה אפשרי כל ההוקוס פוקוס הזה? זה מאוד עזר ה-MVP הזה, גם היום בבוקר קיבלתי טלפון ועשינו ככה מיני הכנה לקראת MVP נוסף. כן, בהחלט, אלה הדברים שעזרו גם להגנת הסביבה ולכל המשרדים ולכל מי שהצטרף לנימבוס מהרשויות. אז מיכאל, אז מה בעצם המסר שלך למנמ"רים ברשויות? אז אני חושב שאין זמן טוב יותר לאמץ יכולות ענן מהזמן כרגע של המון חידושים טכנולוגיים, בעיקר בעקבות המהפכת AI, ואתגרים לא מבוטלים שאתם, הרשויות המקומיות, מתמודדים איתם, אם זה אתגרים ביטחוניים של לגבות נכסים של העירייה לאתר שלישי, לגבות אותם, אם זה מתקפות שאנחנו רואים על גבי אתרי עירייה להשבית וצריכים מעטפת הגנה, ואם זה לתת בסוף שירות איכותי וטוב יותר לתושב ולהוריד אופרציה ממוקדי השירות ולהכניס חידושים טכנולוגיים שעד היום בגופים אולי קצת יותר מסורתיים שהיו בעירייה, יכולת לבוא ולהכניס חידושים בצורה מהירה וקלה. מילה אחרונה על הענן ספציפית של נימבוס, של גוגל, אמרתם לי שמבחינת צריכת אנרגיה וכו'. וגם כמובן מי שצריך לעמוד או יש לו יעדי עמידה של איכות סביבה, של קרבון פרי, אז גוגל מן הסתם עומדת בתקנים האלו ויכולה לעזור לכם לעמוד ביעדים. מעולה, אז תודה רבה.